תאונה קשה ולפעמים גם מחלה יכולות להביא למצב שבו אדם לא תמיד יכול לחזור לעבודתו. לא תמיד אנחנו יודעים שגם במקרים כאלה יש ביטוח של אובדן כושר עבודה שעשוי לחסות את המקרים הללו. אז מתי אפשר להפעיל את אותו ביטוח? נמצא איתנו עורך הדין רפאל אלמוג, מומחה לתביעות ביטוח. אלן. שלום רב. אז בוא תעשיר אותנו באמת, מהו אותו ביטוח אובדן כושר עבודה ומתי אנחנו יכולים להשתמש בו? ביטוח אובדן כושר עבודה הוא למעשה חוזה בין מבוטח שנמצא במעגל העבודה לבין חברת ביטוח. במסגרתו, חברת הביטוח מתחייבת שאם המבוטח ישלם לה כל חודש בחודשו דמי ביטוח חודשיים, היא תכסה אותו למקרה של תאונה או מחלה שגורמת לאיבוד כושר העבודה שלו כמוגדר בפוליסה. אז נניח שאני נמצאת במצב של אובדן כושר עבודה, מה עליי לעשות? איך אני מקבלת את הכסף או את מה שמגיע לי מחברת הביטוח? במידה ואת נמצאת במצב של אובדן כושר עבודה, קודם כל יש לפנות לקבלת טיפול רפואי ולהיוועצות עם מומחים בתחום. לאחר מכן את צריכה לפנות אל חברת הביטוח בפנייה מסודרת ולדרוש ממנה לשלם את תגמולי הביטוח בהתאם לפוליסה. אז אתה יודע, אם זה כל כך פשוט, אם אני נמצאת במצב של אובדן כושר עבודה, למה בעצם שחברת הביטוח לא תשלם לי? איך זה מגיע בכלל למצב של תביעה משפטית? לצערי הרב, חלק לא מבוטל מהתביעות שמוגשות אל חברות הביטוח בישראל נדחות. נדחות בנימוקים כאלה ואחרים, מגוון הנימוקים הוא רחב ביותר. חלק מהתביעות נדחות בטענה שהמבוטח פשוט אינו במצב של אובדן כושר עבודה כמוגדר בפוליסה. כמוגדר בפוליסה זה למעשה כפי שחברת הביטוח הגדירה בפוליסה. ובעניין הזה חשוב להדגיש, יש לא מעט מוצרים על המדף, כאשר יש ביטוחים טובים יותר, טובים פחות, יש גם ביטוחים שהם קשים ביותר, שקשה לממש אותם. אבל מגוון הנימוקים הוא רחב, כפי שאמרתי, חברת הביטוח יכולה לטעון שהמבוטח לא ממלא אחר תנאי הביטוח, ויכולה לטעון גם לנימוקים אחרים, כגון סייגים בכיסוי הביטוחי, אולי מרמה או הונאה של המבוטח, הפרה של חובת גילוי בעת ההצטרפות לביטוח. תגיד, ואם אני, בזמן שאני מבוטחת, השכר שלי עולה, אם אני יכולה לדרוש שגם הביטוח יתעדכן בהתאם? את לא יכולה, אני חושב שאפילו את חייבת. חשוב להבין, העדכון של סכומי הביטוח בפוליסה אינו נעשה אוטומטית. זאת אומרת, לחברת הביטוח, אם לא תשלחי נתונים, היא לא תעדכן באופן עצמאי את סכום הביטוח שקבוע בפוליסה. ולכן, בין אם הביטוח נעשה באופן פרטי ובין אם נעשה באמצעות המעסיק, צריך לוודא ולבדוק שסכומי הביטוח מעודכנים בהתאם לשכר. עורך דין רפאל אלמוג, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.